המכללה האקדמית להנדסה אורט בראודה בחרמיאל חנכה השבוע את הבניין החדש למתמטיקה ולהנדסת חשמל ואלקטרוניקה. עלות הקמת המבנה הגיעה לכ-36 מיליוני שקלים ובנייתו נמשכה מעל 6 שנים. בגלל שחלפו להם כ-6 שנים מאז שהתחלנו את הבנייה, התווספו לנו כמות גדולה של סטודנטים, ואנחנו כבר חושבים על הבניין הבא, שיהיה בניין לפיזיקה, שיהיה צמוד לבניין הזה. הבניין החדש והמפנק, יש לומר, על שלל המעבדות ומתקני הלמידה המשוכללים שבו, מוסיף לחזק את מעמד המכללה החשובה ביותר בצפון, בדרך להפיכתה לקמפוס הטכנולוגי מהגדולים בישראל. מבחינת הסטודנטים, האווירה היא הרבה יותר נוחה, וזה ממש ברמה של אוניברסיטאות גדולות, וזה מה שחשוב לי להתקן, כי אני הגעתי מטכניון, ואני ראיתי ואני מכירה את הרמה שם, ובניינים שם, זה באותה רמה, וזה ממש מזכיר לי את הבניין שאני למדתי בו. אמנם מדובר במתקן טכנולוגי אקדמי, אך בבנייתו הושקעה תשומת לב רבה למיקום ולהנדסת האנוש. זה היה מאוד מאוד חשוב לנו שהבניין הזה ישתלב יפה מאוד פה עם הנוף, וגם יהיה כמה שאפשר ירוק מבחינת השימושים באנרגיה. כיתות רגילות מצאנו שיש אפשרות לדרג אותם ולעשות אותם מעין מיני אודיטוריומים, והם נוחים יותר גם מבחינת הקשר של המורה לתלמיד. יחסית לשאר הכיתות זה סבבה, כאילו סמסטר כאילו ראשון שלי פה, זה כן קשה, כן יורקים דם, אבל אני מאמין שזה משתלם. הסתובבנו במבנה חדש וקיבלנו השראה. כמעט עושה חשק ללמוד פה, למרות שאני שונא מתמטיקה. מתמטיקה זה סטיגמה שהדביקו למתמטיקה, אבל אם יש לך מורה טוב, אז הם יודעים להגיע אליך בצורה הרבה יותר יעילה על מנת שתוכל לקלוט את החומר.